היי לכולם, כאן אסנת זילברמן מתזונה בתבונה, מטפלת קלינית רגשית ויועצת לאורח חיים בריא. והיום אני רוצה לתת לכם שני טיפים קצרצרים וחשובים שעוזרים בעצם לתחושת הרוגע והסטרס בימים האלה. זה טיפים שככה משרתים אותנו ביום יום, אבל בתקופה הזאת, בתוך הסיר לחץ הזה, הם סופר דופר חשובים. הראשון הוא בעצם שייכות. תחשבו על זה. המצב הזה עם הקורונה מכניס את כולנו לבתים, להיות יותר עם עצמנו, עם המשפחה הגרעינית שלנו, ופתאום אני מרגישה ככה וגם שומעת מהאנשים שקרובים אליי בעצם כמה קשה, כמה חסר לנו הביחד, המגע, החיוך, הלראות אחד את השני. ואנחנו נמצאים בידע נפלא שיש לנו את כל הטכנולוגיה, את האפשרות הזאת, ולכן אני אומרת, תשתמשו בטכנולוגיה הזאת, כמה שלפעמים זה מרגיש אולי קצת מרוחק. או קצת שונה, או קצת מוזר ומנוכר לחלקנו, עדיין אפשר להשתמש בטכנולוגיה הזאת לרשותנו, ובעצם להרגיש בה את השייכות. ומה זה אומר? אני אתגרתי את עצמי למשל בתקופה הזאת, להרים טלפון או אני, או אחד מהילדים שלי להורים, כדי לראות אם הכל בסדר, מה כבר קורה. אז אני שומעת אותם יותר בתקופה הזאת, ואני מחברת ומהדקת את הקשר בינינו. אותו דבר זה יכול להיות לחברים הקרובים שלכם, שלפעמים אנחנו פחות מוצאים זמן, לקרובי משפחה, ואפילו חיבור, תחשבו על זה, על עידן הפייסבוק שאנחנו נמצאים היום, והוואטסאפ שאנחנו יכולים להתחבר לכל מיני קהילות, ולהרגיש את התחושה הזאת של הביחד. שייכות נותנת לנו תחושה של חיבור ושותפות עם אנשים אחרים, וזה עוזר לנו בעצם להרבה יותר שלווה. ובתכלס, כולנו הרי חלק מכל הסיפור הזה של הקורונה, התחושה הזאת שכולנו נמצאים בסירה הזאת ביחד, גם מחבר ונותן תחושה של ביחדנס. הדבר הנוסף שאני רוצה להתייחס אליו זה משמעות. לנסות למצוא משמעות בתקופה הזאת. משהו שעושה לנו טוב. ומה זה המשמעות הזאת? זה יכול להיות ביטוי או יצירה אישית שאנחנו עושים. אם יש משהו שגורם לכם בעצם לתחושה טובה, כמו לצייר, לעשות איזשהו תחביב שעושה לכם טוב, זה נותן, זה ממלא את הנפש. תחשבו על זה שאנחנו נדרשים כל כך הרבה בתקופה הזאת, לתת מעצמנו, להיות באנרגיות, להיות קשובים לכל מיני הנחיות, להיות עם הילדים בבית, חלקנו עובדים חיוניים, ואז אנחנו גם עובדים בתוך, גם עובדים וגם צריכים לתת מענה לכל לילדים ולהורים המבוגרים ולדברים שונים שיש לנו. ואחד הדברים שיכולים למלא אותנו, את המיכל שלנו, ולתת לנו קצת אוויר לנשימה, זה לעשות דברים שמשמעותיים לנו. אם זה היצירה שלנו, אם זה להתנדב ולעזור לאחרים, אם זה להרים טלפון למישהו ולהרגיש שאתה בעצם עושה איזושהי עשייה משמעותית. אני מבטיחה לכם, זה ימלא אתכם. דווקא ברגעים שאתם מרגישים שאתם קדושים, תקדישו לכם כמה דקות לתת למישהו אחר, לתת לעצמכם, וזה ימלא אתכם בצורה מאוד מאוד טובה ומשמעותית. אז תזכרו, גם בתקופה הזאת, למצוא את הדרך בה אנחנו מתחברים ומרגישים שייכים, גם עם הטכנולוגיה שעומדת לרשותנו, ואני אגלה לכם שאני בתקופה הזאת למדתי להפעיל כמה טכנולוגיות חדשות שלא ידעתי, אז הרווח הנקי שלי, וככה אני שומרת על שייכות עם קבוצות ומעגלים שחשובים לי, ותזכרו, משמעות לתת משהו שעושה לנו טוב בתקופה הזאת. זה ממלא את הנפש ונותן דלק להמשיך ולעבור את התקופה הזאת ובגדול. אז נמשיך להיות בקשר וניפגש בטיפים הבאים. תודה רבה לכם שהייתם איתי ונתראה בטיפ הבא.